אני אומר שמדינה אחת זה מדינה פלסטיני, אין ישראלי פה. איפה היו 160-70 שנה? איפה היו היהודים? בהיסטוריה שלי בתור יהודי זה לא לפני 100 שנה, זה לפני 3,000 שנה. אתה חושב שזה מוצדק לגרש אנשים מהבית שלהם? מוצדק לגרש אותך? זה לא מוצדק בכלל. נכון? ולגרש יהודים זה מוצדק? אין יהודים לפני 120 שנה. סבא שלי היה גר. לא. חרת אל ימני. זה לא חרת אל ימני. אתה אומר לי, אני אומר לך עובדה. אם אנחנו יצאנו מפה, יוצאים לקבר. כאן תושב השכונה, נכון? כן, הנה הבית שלי שם, אז יש לנו 3 בתים. והיהודים אומרים, עותרת כהנים, שזה היה 30 שנה ליהודי הימני, ועכשיו הם רוצים לצאת, כולנו יש פה 80 בית, רוצה כל השכונה שתלך, שהם אומרים, זה הכל הזה היה לפני 30 שנה, 40 שנה ליהודי הימני. אני רוצה להגיד לך, אני נוס ימני, אני חצי תימני. סבא שלי היה גר שם, קבל 120 שנה. זה לא היה בכלל. אין שאלה, היה, הוא היה גר שם. אני לא אומר שצריך לגרש אתכם בשביל שלום. אני אומר שמי שגר צריך לגור, וצריך לגור בכל הארץ, אגב. אבל גם אני בתור יהודי רוצה לגור פה. או בבית לחם, אבל גם שאנשים בבית לחם יגורו בתל אביב. ביחד, לא בהפרדה. אתה חושב שזה מוצדק לגרש אנשים מהבית שלהם? מוצדק לגרש אותך? זה לא מוצדק בכלל. נכון? ולגרש יהודים זה מוצדק? זה השכונה, זה... אבל תאמין לי, איפה, מאיפה היהודי, מי יהודי? אין יהודים לפני 120 שנה. סבא שלי אגב. לא. חרת אל ימני. זה לא חרת אל ימני. אתה אומר לי, אני אומר לך עובדה, היה גר פה, וגם 3,000 שנה... אנחנו ילדנו פה... סבבה, אני לא נגד זה שאתם רוצים... פה. אנחנו לא יוצאים מפה. לא רוצה שתצאו מפה. אם אנחנו יצאנו מפה, יוצאים לקבר. לא רוצה שתצאו, רוצה שתישארו, כן. תחיו פה. לא רוצה שתגורשו, כן. מכאן. אלה שבאים לכאן לעשות את ההפגנה, הם רוצים שלא יהיה יהודים פה, שיהיה רק ערבים. אתה רוצה שיהיה רק יהודים ב, למשל, ירושלים הישראלית? זה הוגן? זה לא הוגן. לא הוגן. אני רוצה גם לגור בבית לחם וגם פה. וגם בחברון, ואני רוצה שגם אתה תגור בתל אביב, בירושלים, שלא יהיה לנו, אתה יודע, כי הרי מה אלה אומרים? שלום זה צדק, שלום זה... הם אומרים ששלום זה בהפרדה. אתם פה, אנחנו שם. זה לא עובד, נכון? זה לא. אז תגיד לי, מה יותר עדיף? דאולתן, שתי מדינות או מדינה אחת? אני אומר שמדינה אחת זה מדינה פלסטיני, אין ישראלי פה, הם לא פה. מה זאת אומרת? איפה היו 160-70 שנה? איפה היו היהודים? תגיד לי. אני יכול לענות לך? ההיסטוריה שלי בתור יהודי, אגב, יכול להיות שגם לך יש שורשים יהודים, לא יודע, אולי. אבל ההיסטוריה שלי בתור יהודי זה לא לפני 100 שנה, זה לפני 3,000 שנה. הם מקטני בדאוד, כל הספרים של הנביאים. זאת אומרת, שהיינו שם לפני 3,000 שנה, ואני לא אומר את זה על חשבונך. אני לא אומר את זה כדי שאתה תצא. וגם בקוראן כתוב על בני ישראל, ונבי דאוד, נבי דאוד מלך דוד. אבל זה... כתוב בקוראן, לא? זה המדינה שלנו, בין... יהודי, היו יהודי פה, אבל... אבל הייתה מדינה פלסטינית לפני? הייתה מדינה פלסטינית. מתי הייתה מדינה פלסטינית? זכותך לחיות פה גם זכותי. אבל בינינו אחי, לא הייתה מדינה פלסטינית לפני... לא הייתה אף פעם. אבל זה לא אומר שאין לכם זכות בארץ. אפשר לשאול אותך שאלה? אתה חושב שיהיה עתיד שיהודים לא יהיו פה יותר? מה? אתה חושב שיהיה עתיד פה, באדמה? אין אל תצלם, בבקשה. כבר על הרצפה, מה אני אעשה?